בכל שנה אני רוצה לומר לכם, תלמידים יקרים, אנשי המכון הישראלי לדמוקרטיה באים לכאן, לבית הנשיא. הם באים לבית הנשיא משום שבית הנשיא הוא לא בית מורה מעם. בית הנשיא הוא בית העם. זה הבית שהעם כולו מחזיק בו, הבית ששייך לכל אזרחי ישראל, ומפעם לפעם בוחרים נשיאה בעתיד או נשיא עד היום למדינת ישראל. המכון מצא לנכון להגיש את הדוח שלו השנתי כדי להעביר לעם אנה אנו, איפה אנו נמצאים ואנה אנו באים. כאן מולי נמצאים בפוטנציה השרים של מדינת ישראל, חברות וחברי הכנסת של מדינת ישראל, השרות של מדינת ישראל, ראשת הממשלה של מדינת ישראל או ראש הממשלה של מדינת ישראל, ואולי נשיאה או נשיאת או נשיא המדינה שיבואו מביניכם. אתם דור העתיד שלומדים יחד איתנו שיעור באזרחות בשידור חי. שיעור באזרחות שבו אנחנו מבקשים ללמוד מה אומר לנו הדוח אשר תמר הרמן הציגה בפנינו. People think that there is a danger to the democratic system of Israel, but as you can see again the differences between the various political camps, the differences are huge. As the general mood in Israel right now, people do not believe in institutions and in office holders. They've lost their trust in people and institutions of authority. חוסר האמון, הכיתוב, התיעוב, היכולת שלנו להחזיק חזק במה שעדיין קושר אותנו אחד לשני, לתת אמון במוסדות הדמוקרטיים, כפי שאמר זאת יוחנן פלסנר. לתת אמון במוסדות הדמוקרטיים נשחק והולך. מדד הדמוקרטיה העולמי נמצא כנראה בשפל שלא נראה כתמותו. מאז אולי ימי מלחמת העולם השנייה, בה הוכנה הפשיזם. אסור לנו שהתמונות הקשות מגבעת הקפיטול יהיו קדימון לאשר יתרחש חס וחלילה ברחובות ירושלים בחודשים הקרובים. I want to take a moment to extend our gratitude to Dr. Andrew Viterbi and the entire Viterbi family. It is thanks to a generous gift by the Viterbi family that our renowned Center for Public Opinion and Research will continue to stand at the forefront of IDI's effort to conduct rigorous quantitative research to analyze Israeli public opinion and inform sound public policy decisions, just as we're doing here today with our Democracy Index. Mr. President, I know that you hold Tamar Herman and her entire team in the highest regard. On behalf of all of us, I wish to thank the Viterbi family for helping us ensure that Israel's decision makers are equipped with the most accurate data on Israeli society for many years to come. יבוא יום ואתם דור הטיקטוק והאינסטגרם תנהיגו את ישראל, וכשיגיע היום הזה תזכירו שאיש מבוגר, אל תגידו לאף אחד, איש זקן, שהיה פעם נשיא המדינה, אמר לכם שדמוקרטיה, דמוקרטיה זה לא דבר מובן מאליו.